אירופה זה כאן, השקעות נדל"ן בלובלין פולין, עם עורך הדין גיל הדר. שלום, אנחנו נמצאים עם טל בוימן. טל, בוקר טוב, מה שלומך? מצוין, כיף להיות פה, תודה. אני שמח להזמין ושמח שהגעת. אנחנו ננסה בפרק הזה לתת איזה שהם ניואנסים או הבדלים בין סוגי ההשקעות שאתה עושה, בין אם זה היסטורית בבאר שבע בדרום, בין אם זה מה שאתה עושה היום, עיקר הפעילות בארצות הברית, ואני אנסה להביא את הנגיעות של מה שאני עושה בלובלין בפולין, ולתת איזושהי תמונה גם של יתרונות, חסרונות או הבדלים בצורה מאוד כללית. ודבר ראשון, אני אשמח לשאול אותך כדי שאני אדע מה אתם עושים היום, איזה פרויקטים. אז קודם כל נעים מאוד, קוראים לי טל בוימן, אני בן 35 בואכה 36, עוד לא התרגלתי לזה, אבא במשרה מלאה, מנכ"ל משותף ובעלים של חברת BNC, אנחנו מתעסקים בנדל"ן מ-2011, במקור התחלנו, הכל התחיל מעסקה אחת בבאר שבע, משול סוכות 4 ב-2011, עסקת אקזיט, התחלנו בעסקאות שמטרתן הגדלת ההון העצמי בפרקי זמן קצרים, בעצם לקנות, לשפץ ולמכור, בהתחלה זה גם היה בלי השבחות, אבל באופן כללי, בשש שנים בערך האחרונות, עיקר הפעילות של החברה, אנחנו עדיין מלווים משקיעים בישראל רק בבאר שבע, אבל עיקר הפעילות זה השקעות משותפות שלנו ושל משקיעים בארצות הברית. נכון לכרגע אנחנו בונים מאות יחידות, בין 300 ל-500 תלוי בכל פרק זמן נתון. בארצות הברית, צד אחד, שני אזורים ספציפיים, ברוקלין מצד אחד של מנהטן, ניו ג'רזי מצד שני, צד אחד בונים מולטי פמילי, אולי נרחיב על מה זה בהמשך, ומצד שני בענייני מגורים, קונדואים, מנהלים כרגע השקעות בשווי של 400 ומשהו מיליון שקל. שאלה ראשונה שקופצת לי, כן. מכיוון שאנחנו לא עסוקים בסדר כרונולוגי, איך אתם מסתדרים עם ניהול העבודה מרחוק? קודם כל שאלה מצוינת, אני אתחיל רגע מהסוף, 10 חודשים מתוך שנה קלנדרית, יש מישהו מאיתנו בשטח. בממוצע. בסדר, עכשיו השנה הזאת הייתה שנה קצת מאתגרת, אבל עם המלחמה הנוראה, אבל אנחנו בממוצע. עכשיו, בסוף זה לא טל בוימן ואליאור כרמלי, שני הבעלים, יש לנו עובדים וצוות גדול, ויש אנליסטים של החברה וכולי, אז מישהו מהצוות נמצא, אבל אני איתך כנה. אני היום נמצא במצב, אחרי 6 שנים האלה, שגם אם אני לא אטוס לארצות הברית, ואף אחד מהצוות לא אטוס לארצות הברית, הכל יתנהל כשורה. אני אתן דוגמה קטנה, כי אני לא רוצה להיכנס פה יותר מדי לעומק, אבל אני אסביר. אנחנו היום עובדים עם אתה יודע, אני בכל סוף יום מקבל מהאתרים דוח, תמונות, מסה, מי קיבל דוח בלי כובע, במקרה אתמול מישהו קיבל אצלנו באחד האתרים דוח, כי הוא נכנס רגע בלי כובע, אז דוח מלא, אבל אני אלך רגע טיפה יותר למקרו. אנחנו מתחילים פרויקט, אנחנו עובדים היום עם מערכות כמו בילדר טרנד וכל מיני תוכנות, תכף גם אנחנו התחלנו פיילוט השנה של מצלמות 24/7 מהשטח, בעצם היום יש לי שיקוף מלא, יש לי תוכנה של גאנט פעילות, איך הפרויקט אמור להתנהל, כל שבוע מה אמורים לעשות, איזה יציקות, מתי עושים עמודים, מתי מתקינים מעלית, לוז פלוס בדג'ט, כלומר פלוס תקציב. אני בכל סוף שבוע מסתכל ורואה, אוקיי, איפה אני חורג בבדג'ט? אונליין, ongoing, זה מחובר עם הרואה חשבון ועם השטח ועם התמונות, המפקח באתר מעלה תמונות לתוך הבילדר טרנד, ואני כל הזמן נמצא עם היד על הדופק. זאת אומרת שבשורה התחתונה, אני לא צריך להיות בשטח. אנחנו נמצאים כי זה חלק מהעבודה, אבל אנחנו לא חייבים להיות. אוקיי, אז הבנתי גם ממך שהמשקיעים בסוף, או המשקיעים, בהתחלה, הבסיס הוא ישראלי ביחד עם שותף מקומי, והנכסים בסוף נמכרים, אני מניח, באופן גורף או מלא למקומיים, לאמריקאים. נכון מאוד, אנחנו לא מוכרים נכסים בשוק הישראלי. אוקיי. אני גם פותח פה סוגריים, אני אישית כטל בוימן, זו רק דעה שלי, כל מה שתשמעו פה היום זו דעה שלי, לא רואה התכנות כלכלית, לא רואה את ההבנה, לא מבין למה למכור. אם בניתי בניין בברוקלין עם 8 דירות, ובברוקלין יש מספיק ביקוש למגורים, למה אני צריך לפנות לשוק הישראלי? אני נתקלתי במצבים שאם מישהו מוכר דירה ספציפית, ותכף אולי נבין מה ההבדל בין זה לבין מה שאני עושה, לשוק הישראלי, זה או שהוא בחר שוק שקשה מאוד למכור בו נכסים, או שהוא מנסה למכור במחיר גבוה יותר ממה שהאמריקאי מוכן לקנות. אז למה שאני כישראלי אקנה את זה? לך תמכור את זה בברוקלין, כי זה הרבה יותר זול. אני אתן לך על זה את הזווית שלי שוב, מפולין או מלובלין, ממה שאני עושה.
למכור, קודם כל, אני מסכים שבארצות הברית, מההיכרות שלי שהיא לא היכרות גבוהה, למכור דירות יד ראשונה או יד שנייה, שעושים את זה לא מעט, יש בזה פלוסים, יש בזה מינוסים, לצערי הרבה פעמים באמת מגלים שבסוף האפסייד שניסו לעשות על משקיע ישראלי, הוא מאוד בולט. בפולין לפחות, ויצא לי למכור לא מעט נכסים גם למשקיעים פולניים או למשפחות פולניות, הבנפיט של משקיע ישראלי, והוא שונה לגמרי פה במהות העסקה, כי אצלי הלקוחות רוכשים נכס, ב-99% מהמקרים עושים השבחה שמותאמת לסטודנטים או להשכרה לפי חדרים, ולמעשה העסקאות הן עסקאות, מה שנקרא, תשואה בייסיק של הבייסיק. ואתם, קודם כל ההיקף הוא בוודאי הרבה יותר גדול של מה שאתם עושים, אבל זה באמת עסקאות יזמות פר אקסלנס. נכון. ברמת ההבנה שלי, איך אתם עושים את הגיוס עצמו, את המשקיעים הישראלים? מבחינת שיטה, מבחינת דרך עבודה. העסקאות הן עסקאות חוב, הן עסקאות סגורות למספר חודשים. אני אתן רגע דוגמה, כדי שקודם כל זה יהיה קל מאוד להבנה. בסדר? אני במדינת ישראל, אחרי העסקאות אקזיט הראשונות שלי, אמרו לנו, חבר'ה, אתם סוחרים במקרקעין, אתם חייבים עכשיו, לפני שיהיה פה... מס הכנסה. כן, אתם לא יכולים להמשיך לעשות את זה כפרטיים, על שם טל בוימן ואליאור, אוי ואבוי לכם, ישר לקחנו רואה חשבון, פתחנו חברה. בסדר? דרך אגב, סיפור מצחיק, סתם אנקדוטה, אנחנו חשבנו איך נקרא לחברה, כי בסוף הוא אומר, אני צריך לרשום אתכם, אז זה היה עוסק מורשה, אז אנחנו אומרים לו, זה שם שהוא לא חשבנו שהוא יפורסם אף פעם, אמרנו, אוקיי, מה זה משנה כבר? אז אמרנו, בוימן אנד קרמלי, בסדר? אוקיי. הוא שמע בוימן N, כאילו BNC במקום B&C. אנחנו מקבלים את התעודת עוסק מורשה, רואה BNC, אני אומר לו, מה זה, מנחם? הוא אומר לי, זה מה שאמרתי, אבל לא, אמרתי B&, הוא אומר לי, טוב, מה זה משנה? אמרת שלא יראו את זה אף פעם בחיים, ומאז עד היום אנחנו BNC, באים למשרדים שלנו, היום כתוב BNC. בכל מקרה, לשאלתך, פתחנו את העוסק מורשה. כשהתחלתי לקנות דירות על העוסק, היית מוציא נסח טאבו, תעודת הזהות של הנכס, היה רשום BNC ומספר הח"פ. או מספר העוסק, תעודת זהות. בדיוק. היית מוציא נסח חברה, שהפכנו להיות חברה בעם, היית רואה טל בוימן 50%, אליאור קרמלי 50%. אותה דירה שקניתי על שם חברת BNC, שהיא תימכר בשקל, לי יש 50 אגורות, לא יש 50 אגורות. היא תימכר בשני שקלים, שקל ושקל. אותו הדבר גם בארצות הברית. אוקיי. מה הכוונה? אני, כ-BNC משקיע 5%, למשל יש פרויקט שהשווי שלו $10 מיליון, סתם בשביל הדוגמה. $7 מיליון מביא בנק. תמיד יהיה בנק, אם מישהו מציג עסקאות בלי בנק, זה אומר שאו שהעסקה לא מספיק אטרקטיבית ובנק לא רצה לממן אותה, או שהיא לא מספיק טובה, או שהקרדיט שלו כיזם, לקחת כסף מבנק הוא לא נכון. בסדר? בנק יותר זול ממשקיעים. תמיד, אין מה לעשות, ככה זה. אוקיי. אז תמיד יהיה בנק, כי אנחנו... אוטומטית, אם אתה אומר בנק יותר זול ממשקיעים, אני רק אגיד או אשאל מהניסיון שלי בארץ, זאת אומרת שהמשקיעים שאתם מביאים, זה ההון העצמי. זה השלב א' לפני המימון הבנקאי. נכון מאוד. אוקיי. בסדר שאנחנו חלק מאותו הון, בסוף זה עסקאות של עשרות מיליוני דולרים, אז אתה יודע, גם אני כחברה, יש לי capacity כמה אני יכול להשקיע, אז אנחנו משקיעים 5-10% מההון העצמי, השאר משקיעים, השאר בנק, כולנו ביחד, כמו ש-BNC, טל בוימן ואליאור קרמלי, כולנו ביחד מחזיקים בחלק היחסי מתוך אותו בניין. בסדר? לשם ההמחשה, יש בניין שעולה $10 מיליון, נגיד ואין בנק, נגיד, סתם בשביל הדוגמה, כל משקיע הביא $1 מיליון, 10 משקיעים, לכל אחד יש 10% מהנכס. אוקיי. אם זה ימחר ב-20 מיליון, יהיה לו 2 מיליון. כדוגמה. אוקיי. אחרי קוסט ומיסים, שמה לעשות, זה בכל מקום אנחנו פוגשים. נכון שבישראל בצורה הרבה יותר דרמטית, ולכן, זה משהו שעשיתם בעבר, והיום אתם מלווים משקיעים, אבל אני דווקא בכובע של עורך דין שעושה, או עוסק כמעט רק בנדל"ן, פוגש המון אנשים, גם כאלה שמגיעים ללפעמים בכל מיני טווחי גילאים, בשנים האחרונות רואים דגש לצעירים קצת יותר, עם עסקאות בשליש, ועם מספר עסקאות בשנה, ועם פליפים שלא תמיד, לא תמיד אנשים יודעים, זה מפתיע אותי כל פעם מחדש, לחשב את העלויות עסקה, בטח ובטח שמדובר על מס רכישה של 8% לנכס שני, ובטוחים שמאוד קל לעשות פליפ. אתם עשיתם את זה בתקופה קצת אחרת, וטוב שכך, וזה בסדר, זה נחמד לראות את זה, ואתם באמת עושים היקף מאוד גדול להם. תראה, אני אתייחס לשני דברים שאמרת, ברשותך. אחד, לא עניתי לך על מה המסלולים שאפשר להצטרף להשקעה, אז עוד מעט נחזור לזה לארצות הברית, אבל לגבי הפליפים. תראה, אני אגיד פה משהו, והוא קצת יומרני, בסדר? אני חושב שאקזיטים, אתה יודע, כשאני הגעתי לבאר שבע, ב-2011, אנשים אמרו לי, תשמע, פספסת את הרכבת.
היו מתווכים, קראו לנו הילדים דרך אגב. יש לנו עד היום טייטל, יש שם הרבה אנשים שאנחנו טוב, עובדים. אתם עוד צעירים, מצבכם טוב. לגמרי, גם אז הגענו אחרי צבא, היום אני כבר, אתה יודע, 3 ילדים, אבל אמרו לנו, פספסתם את הרכבת. יותר מזה, היו כאלה שאמרו לנו, ליטרלי, ככה בפנים, אין דבר כזה אקזיטים. ואם יש עסקה טובה, אני לוקח אותה לעצמי או למשפחה שלי. מתווכים. אני לא מאמין בזה. זאת אומרת, אני אסביר את הכוונה, אני חושב שהיו פה אקזיטים מאז ומעולם, ולדעתי יהיו פה תמיד. ברור. רק מה? אתה צודק, במדינה המדינה היא מאוד טובה, אבל היא קצת מאתגרת מבחינה מיסויית, והנדלן פה התשואות שחוקות, זאת אומרת, אתה מסתכל על ממוצע נדלן מניב בארצות הברית, 7-10%, אתה מסתכל פה 2-3%, אנשים אומרים תודה, אבל היכולת להוציא אקזיטים לפועל, היא עוברת בשני גורמים שאנשים מפספסים. רוב המתווכים, כדי לעשות אקזיט, הם צריכים לראות דירה ששווה 600, ובמקום אפשר לקנות אותה סתם בשביל הדוגמה ב-300. ככה as is, בסדר? ברור. מה שנקרא, הם מצאו מציאה מתחת לבלטה. זה יש פעם בשנה, גם אם תלך כל היום תראה דירות, מהבוקר עד הערב. מתי עסקת אקזיט, אתה יכול להפוך את זה למשהו שהוא סיסטמטי, איך אנחנו הכפלנו את הכמות ועשינו מספרים דו-ספרתיים פה בישראל, כשאתה מבין שהדירה as is, אתה לא יכול להסתמך עליה רק ככה. זאת אומרת, לקחת דירה שעולה 500 וקנות אותה ב-450, 10% מתחת שווי שוק, לא קשה. אני אגלה פה סוד, הנה, אתה מכיר את הסודות שהופכים אותך להיות מיליונר, אז זה סוד במרכאות, קל מאוד. אבל אם אני אדע לקחת את אותה דירה ששווה 500, לקנות אותה ב-450, 430, ולשנות את השווי שלה. איך? תן דוגמה הכי פשוטה, למשל להוסיף חדר. לא בכל שוק הוספת חדר תשנה אותה מ-500 ל-650, אבל הוספת מקלחת, שירותים מקלחת בכל חדר, להפוך אותה לשותפים, לא להכניס ריהוט, יש המון דוגמאות בהתאם לסוחר בשוק, ואז מתגלה אקזיט. האקזיט מתגלה בזכות קנייה מתחת למחיר שוק, פוטנציאל השבחה שמשנה את השווי שלו, ומימון חכם. וככה אפשר גם עם מס רכישה לעשות עסקאות. אני אגיד לך ככה, קודם כל אני מסכים איתך ב100% שאקזיטים בכל שוק, בכל מצב, תמיד יהיו. זה דינמיקת החיים. לא אכנס פה להסברים ולדוגמאות, אבל תמיד תהיה קבוצת אוכלוסייה, שיהיה לה צורך למכור בצורה מהירה דירה, ותמיד זה יוביל לעסקאות שהן עסקאות אקזיט. זה ברור. כן אני אגיד לך, כי זה דבר שיש לו איזשהו קשר למה שאתם עשיתם בבאר שבע. אני מסתכל על זה מזווית, זה מעניין אותי, כי הזווית היא אחרת. הרי בסוף מה שאני עושה בלובלין, מה שאני עושה בפולין, כל עסקה בגדול היא לא סוג של עסקת אקזיט, כי ההסתכלות היא אחרת. אני מסתכל על הכנסה פירותית. כי זה מה שהלקוחות שלי בהגדרה, גם הטייפקאסט של הלקוחות, וגם ההגדרות התקציביות, זה מה שמחפשים. מחפשים להגדיל הכנסה פסיבית למשק בית, או הכנסה למשק בית נקודה. וכל נכס שאני קונה, אני לא מסתכל עליו בדיוק כמו שאמרת, זה מעניין אותי, כי הזווית היא אחרת. אני מסתכל עליו, ודבר ראשון, אני בא עם תכנון של הדירה מלפני, אם אני מצליח למצוא במה שמקביל לתיק בניין, ואם לא, שאני בדירה, בין אם זה עם לייזר, בין אם זה בדרכים אחרים, אני מנסה למפות כמה שיותר מהר, כדי לראות איך אני יכול לשנות את התכנון של הדירה. ברור שהדירה as is לא מעניינת אותי. נדיר שאני אכנס לדירה ואני אגיד, וואו, המצב הזה, זה מה שרלוונטי לי. לא, אני רואה דירה של 60 מטר, אני יודע שהטיפוס בבניין הזה או באזור הזה של הדירות הוא טיפוס כזה שאפשר לחלק ל3 דירות להשכרה לסטודנטים או 4 דירות, או חלוקה פיזית ל2 דירות סטודיו, שכל מה שאני אומר כמובן מותר חוקית. זה חשוב להגיד את זה. פולין בקטע של התכנון ובנייה א' מקלה מאוד מבחינת זכויות קניין, וב' שזה נושא אחר, אני פחות מכיר אותו בארצות הברית, אני אשאל אותך בהמשך, מבחינת מיסוי, היא לפחות היום באירופה המדינה עם המדיניות מיסוי הכי נוחה. אבל מיסוי זה אחרי שמרוויחים, קודם כל צריך גם לדעת להרוויח, נכון. זה נחמד לדבר על מיסוי. אבל זה בדיוק מה שאני עושה בכל עסקה, כי אם אין בנפיט בעסקה, כאילו אם המיקום הוא לא באזור אוניברסיטאות או ביקוש סטודנטים, ואם אין לי יכולת לעשות אפסייד בדירה, לא מעניינת. נכון. תגיד, אם אתה אומנם מראיין אותי, אבל יש לך סתם 2 שאלות, כי העלית את זה כבר. למשל באוניברסיטה בחיפה, סטודנט אחד גר בנשר, אחד גר בעיר תחתית, ואחד גר תן לי עוד שכונות באדר. בבאר שבע הסטודנטים הולכים ברגל. זה ד' וו' או שאני... זה 3.5 שכונות ספציפיות, ד' ג' ו' הישנה וחלק מבית. ובאמת, אני עד היום לא נתקלתי בשוק מיוחד כמו השוק הבאר שבעי. מבחינת זה שבסוף יש אזורים עם ביקוש קשיח לסחירות, מעגלים שבהם היכולת לעשות העתק הדבק. אנחנו עובדים כמו מכונות. אני היום,
לא כי אני גאון דרך אגב, לא המצאתי את הגלגל ולא המצאתי שיטה ולא, אין לי פה איזה משהו מיוחד, כן? אבל בסוף הבנתי מה הסוחר הפוטנציאלי צריך, אותם חבר'ה צעירים, אותם שותפים, ואתה יכול לראות היום שאנחנו מציעים למשקיעים שלנו להיכנס להשקעה בבאר שבע, בבאר שבע אנחנו לא שותפים, אנחנו רק מלווים. אוקיי. אני יכול להראות לאותו אדם באותו רחוב, בדרך כלל אפילו באותו בניין, שאני לא בונה על שקל עליית ערך נכס, אני אומר לו, הנה דירה שנקנית, אנחנו רוצים שתקנה אותה ב-500, נשפץ אותה, תזכיר אותה ב-3,750, תמכור אותה ב-900, הנה דירה שזה כבר קרה בה. בדרך כלל אפילו באותו בניין. למה? כי שוב, כי זה 3.5 שכונות ספציפיות, זה מה שאני עושה 13 שנים. פולין, הסטודנטים, יש להם אזור ספציפי, מה הייחודיות בפולין? אני אגיד לך מה הייחודיות שאני, לפחות שבדקתי מספר נכסים או מספר ערים יותר נכון, והגעתי ללובלין, הייחודיות הייתה מבחינתי די ברורה מבחינת הנראות בעין. אם בישראל האוניברסיטה הכי גדולה זה אוניברסיטת תל אביב, שיש בה 30,000 סטודנטים, זה הסדר גודל. בלובלין, שעיר של 350,000 תושבים, יש סדר גודל של בין 80 ל-90,000 סטודנטים, שזה כמות אדירה. עכשיו, נכון הוא שהפריסה הגיאוגרפית או הפריסה המבנית של האוניברסיטאות, יש בדרך כלל מבנים מרכזיים, אבל יש מאות בניינים בעיר שהם אוניברסיטאות, חוץ מאולי אוניברסיטה לרפואה שהיא צמודה לבית חולים אוניברסיטאי, זה טיפה שונה. גם הקהל סוחרים דרך אגב משתנה, ליד האוניברסיטה לרפואה, יש אמריקאים, ספרדים, יפנים, יש סטודנטים זרים שהתקציב שלהם הוא שונה לגמרי, וגם הרמות גמר משתנות בהתאם. אבל בגדול, אני אגיד לך את זה בהקצנה, יש מי שאומר, אני לא בדיוק מסכים עם זה, אבל איפה שיש 80 או 90 אלף סטודנטים, מה שלא תזרוק לשוק ברמת גמר טובה ובמיקום סביר, סביר זה חנייה או תחבורה ציבורית טובה, אתה תמצא סוחרים. אני לא מסתפק בזה, אני מנסה ללכת טיפה פנימה, אבל השאלה שלך, להבדיל מבאר שבע שזה באמת ייחודי, כי האוניברסיטה רובה ממוקמת באזור מאוד מאוד מובהק, בחיפה לא בדיוק, ויש את הטכניון, שתל אביב זה גם אוניברסיטה אחת, אבל יכולת הכלכלית לזכור באזור של רוב הסטודנטים היא מוגבלת. בפולין הבנייה יותר רחבה, הפריסה של האוניברסיטאות יותר רחבה, אבל הכמות סטודנטים היא משמעותית יותר גדולה. מעניין, באמת מעניין. משמעותית. יפה. מה עוד אתה רוצה שנדבר עליו בהקשר של בין, נקרא לזה, בין פולין, באר שבע וארצות הברית? ארצות הברית מבחינת המרחק, תראה, אני מסתכל על זה עם עצמי ואני אעשה לזה ריפרייז תוך כדי, אני אגיד לך למה, כי אני חושב לשאול אותך מה שאני נתקל מלקוחות שלי בשאלות, על קרבה, על טיסות, על אנשים שבאים אליי ואומרים לי, תשמע, אנחנו מתלבטים בין מדינה, לא משנה מה, יוון, פולין, גרמניה, ארצות הברית, ואז המרחקים עולים, ולמעשה אצלכם אתם מעיינים את זה לגמרי, כי אתה אומר, תשמע, לא כך מטריד אותי, כאילו יש הסכם, אנחנו מגייסים הון לצורך העניין, מה זה משנה עכשיו אם זה בסינגפור, בארצות הברית או בקוריאה? אני אגיד לך, תראה, שאלה מצוינת, כי אני נתקל בה גם המון ממשקיעים, ובכלל אני חושב שאחת השאלות הראשונות שעוברת לאנשים בראש זה, בתומי, אילת, טבריה, גדרה וחדרה, בסדר נקרא לזה ככה. ובמיוחד לאלה שמתחילים כבר לפזול מעבר לים, אז בכלל אתה מוצף בכל כך הרבה הצעות, והרוב מתחילים מהכותרת שמוכרים להם 18% תשואה על הירח ווואטאבר. אני מאוד רוצה לקנות ב-70% תשואה, עוד לא הבנתי ממה הם נגזרים, אבל אני רואה הרבה מודעות כאלה, אני מאוד שמח. כן, תכפיל את הכסף תוך שנה, 4 שעות עבודה בשבוע, תשב על חוף הים ותהפוך להיות מיליונר. סיסמאות האלה אני לא נתקלתי, אני לא מכיר אותם, אני לא יודע איך עושים אותם, לא מכיר. את הסיסמאות אנחנו מכירים. לא, את הסיסמאות כן, את הביצוע לא. כל מי שעושה את הפרקטיקה מכיר שמה לעשות בלה-לה-לנד אולי. אולי. אני אגיד לך משהו. אני התחלתי בבאר שבע, והרבה שנים הייתי אטום, לא מבין מה אני לא מבין, עוד לא יודע מה אני לא יודע. אפילו הייתי, קצת אני אגיד את זה במילה לא יפה, אולי גאפתן. הייתי רואה מתווכים וקולגות שלי, שאומרים לי, היה מתווך מאוד קרוב אליי, שהתחיל טס לחופשה בארצות הברית, אצל משפחה, חזר, התחיל לדבר על נדל"ן, פתאום התחיל להביא משקיעים לארצות הברית, ואני אמרתי לכולם, חבר'ה, אם מישהו טוב, הוא טוב בכל מקום. למה צריך לצאת ממדינת ישראל? אם אני יודע לעשות כסף בנדל"ן, אני אעשה אותו פה. מה יש לי ללכת לראות שם? וכל הזמן התנגדתי, ואני אומר לך נחרצות. ולא רק זה, אמרתי, תגיד לי, אתה משוגע? בוא, 3 יחידות אנגלית. מה אתה עכשיו מדבר איתי בכלל על ארצות הברית? אני אעשה את הכסף שלי פה. ונתקלתי בזה הרבה פעמים. ואז יום אחד, אני יושב עם קרוב משפחה של אליאור, שעד 2008, עד משבר הסאב-פריים בארצות הברית, היה on top of the world, היה הכי גבוה, אתה יודע, מאוד מאוד גדול בנדל"ן, והוא אומר לי, הוא הראשון שאמר לי, טל, אתה, סליחה על הביטוי, מטומטם. אתה לא פותח את העיניים, אתה
תסגור שנייה את המחשבות שלך ותקשיב. הוא אמר על עצמו, לא הייתי מצליח פה בישראל גם עוד 20 שנה. המהירות, הגודל, התשואות, היכולת של להבין מידע, הוא הגיע בזמנו אז, הוא נהיה בנק, hard money, הוא בנה כל כך הרבה דירות, הוא אמר, אוקיי, יש לי כל כך הרבה כסף, אנשים שבאים לקנות וניקח, אני אתן לך משכנתה. והוא אמר לי, תפתח שנייה את העיניים. רק באותו יום אמרתי, אוקיי, בוא נקשיב טיפה. עכשיו, לאיפה אני חותר? כמה דברים. דרך אגב, היום אני רואה את זה בפרקטיקה. אתה יודע, אחת העסקאות האחרונות שעכשיו סיימנו, הייתה בניין של 80 יחידות דיור, מולטי פמילי בניו ג'רזי, $22 מיליון השקעה, תוך 3 שנים עשיתי מגרש חנייה שהפך להיות שינוי ייעוד, זאת אומרת, שינוי זונינג, מגרש חנייה, סיימתי תוך 3 שנים את כל הפרויקט. בישראל... לא היית בחצי הדרך להיתר. בדיוק, בדיוק, מטורף. עכשיו, כשאני התחלתי לבזול החוצה, אמרתי, אוקיי, בוא נסתכל, והלכתי. יש לי חברים שהיו איתי מתווכים בבאר שבע, שהיום מתעסקים ביוון כבר הרבה שנים. ויש לי חבר'ה שעברו לארצות הברית, ויש קולגות שלנו, שהיו חברה מתחרה שלנו, שהלכה לארצות הברית ולעוד מקומות. והתחלתי לסווג את הנתונים שעל פיהם אני נבחר אזור. ואני אגיד לך מה אני הגעתי אליו. אחד, שפה. כשאני מסתכל על מדינות, למשל, ניקח את פולין כדוגמה, אני אומר, אוקיי, אני רוצה, אם מישהו מלווה אותי לא יהיה, אם אני צריך להתמודד שם עם אנשים, עם גורמי מקצוע, אני רוצה שפה שאני יכול לדבר אותה. אבל יש עוד הרבה פרמטרים, אבל נתן לך עוד פרמטר אחד שלדעתי הוא מאוד מאוד אקוטי ומשמעותי. אני היום, ואני אתן את זה כדוגמה, אני יכול לא לצאת מהבית, לשבת. אני יכול לראות כמעט על כל בית פרטי, סינגל פמילי או קונדו בארצות הברית, שמאות שנה אחורה. הארנונה שם משולמת לפי שווי הנכס, השווי משתנה, המחוז שולח פעם בשנה שמאי. אין לי מידע כזה לדעתי באף מקום בעולם. והיכולת לנתח נתונים, ודרכם להגיע לתוצאות, להבנה מה נכון, מה לא, לדעתי היא מהטובה בעולם. ועוד משפט אחד קטן, היום זה נראה לנו טריוויאלי, אתה יודע, פעם יש סרטים על איך קנו מניות. אנשים היו צועקים עם דפים בתוך חדרי ענק כאלה. היום זה נראה לנו טריוויאלי, שאתה נכנס למחשב, קונה מניה מוכר בלחיצות כפתור. אותו דבר גם נדל"ן. אתה לא מסתכל ואומר, המניה הזאת מסין, זאת מארצות הברית, זה... מה? אנחנו בעולם כל כך גלובלי, שאין לזה בכלל משמעות. הפחד או הרצון לדפוק על קירות, אין לו שום משמעות. אני לא צריך לדפוק על קיר בשביל לדעת כמה הנכס שווה, מה המבנה שלו, איך הוא נראה, ועדיין אנחנו משקפים הכל למשקיעים. זאת אומרת, אני היום, אמרתי לך, מצלמות 24/7 מהשטח, אתה יכול בעצם לקנות נכס כמעט, אני אפילו אגיד את זה, מבלי לצאת מהבית. אז בטח עם חברה שמשקפת לך את כל המציאות ומראה לך את הנתונים תפנה אותך גם, היום אני משתמש בדוחות של קוסטר, של נייברוד וכדומה, הם לא צריכים אותי, אני אגיד להם חבר'ה איך לנתח את הנכס לבד. ברור, טוב, החומר גלוי, אני מסכים שבארצות הברית, שוב, מההיכרות שלי לא מאוד טובה בארצות הברית, המידע שם מדהים כמה שהרשויות משתפות, רואים הכל, ואפשר לעשות את זה בצורה מאוד טובה. אני כן אגיד לך על פולין, על עניין השפה, או כל אחד שהוא בודק מקום, יש לו את הנקודות שלו. בפולין היום השפה האנגלית בטח ובטח בטווחי הגיל הצעירים, אבל גם אצל לא מעט מהאנשים המבוגרים, היא שפה שגורה, מדברים אנגלית, יש הרבה מאוד תיירות בפולין, והתיירות הזאת מעבר לכסף מכניסה גם את הדברים האלה. פולין היום זה מעצמת הייטק שלישית בעולם מבחינת אאוטסורס, אחרי הודו וסין, אז הייטק בסוף העבודה היא באנגלית, אבל אני אגיד לך איך אני מגשר על זה, וברור לי שזה לא הדרך הנבונה מבחינת התנהלות לפעמים. אני, למעט תקופת הקורונה, מקפיד 1 לחודש, לפעמים 1 לחודש וחצי, להיות 5 ימים בפולין. עכשיו, בפולין, יש לי צוות מקומי בלובלין. אוקיי, באמת צוות רחב, אני לא נכנס, אבל יש צוות רחב מחברת ניהול והלאה, עורך דין, סוכן ביטוח, שיודעים לתת שירות ללקוחות, או שירות טוב מאוד, גם אם צריך משהו שהוא לא מולי, אבל מעבר לזה, בגלל שאני כן מתייחס, ויכול להיות שזו טעות תפיסתית שלי, לעניין ה-knock the wood, או המרחק מהנכס עצמו, אני מטפל ללקוחות שלי, גם כאלה שקנו לפני 4 ו5 ו6 שנים, אני מטפל כמעט בהכל. עד לפני שנה לא גביתי על זה עלות, אני גובה על זה עכשיו עלות מאוד נמוכה, סמלית לגמרי, אבל זה מההסתכלות שלי, קודם כל שלקוח מרוצה, ממליץ ללקוחות אחרים, זה דבר אחד, אבל גם שהלקוח עצמו הוא מרוצה. מבחינתי, כאילו אני בסוף רוצה לישון טוב בלילה. רוצה לישון טוב בלילה, דרך אגב,
אני משקיע לא מעט בפולין, ב7 שנים האלה, אני התחלתי מזה שקניתי לי נכסים, כי גם ההסתכלות שלי, וזה עניין כבר של השקפה, של בחירת השקעות, של גיל, של דברים אחרים, אבל גם ההסתכלות שלי, אמרה, אני רוצה לצורך העניין לא להיות מחויב לעבודה מסוימת או ללוחות זמנים מסוימים, ולכן אני קונה עד שזה מגיע לרף מסוים שזה יודע לתת מהצד השני. אז גם אני נמצא שם לטפל בדברים שלי באופן קבוע, אבל אני מטפל, ולשמחתי היו לי פרקים עם לקוחות שאמרו את זה בצורה שאין מחמיאה ממנה, לשמחתי, אבל אני אומר שוב, ההיקף הוא קטן. אני רוצה להגיד לך שהייתי לפני 3 שבועות בפולין, סליחה, 2 שבועות. וחבר ישראלי שעבד בחברה שגייסה חוב בישראל דרך, בעיקר סוכני ביטוח, שיטות שאני אולי פחות מכיר ובטח פחות מאמין, אני. אומר לי, תשמע, דרך עבודה שלך היא מאוד מאוד לא נבונה. א', למה אתה לא פוזל ליזמות? למה אתה לא מגייס הון ראשוני? קונה פלוט, קונה מגרש ועושה יזמות. התהליכים בפולין, לא יודע אם להגיד כמו בארצות הברית, בוודאי זה שונה, אבל הם תהליכים מהירים. לפני תקופה קיבלתי פעם ראשונה פרויקט יד ראשונה לשיווק, שגם מזה חששתי, תקופה לא עשיתי את זה. לא רציתי לעשות את זה, אמרתי, זה לא מה שאני מכיר, זה לא הקאפ אוף טי שלי. בפועל לי זה בטח חיים הרבה יותר קלים ונוחים, לעבוד עם פרויקט יד ראשונה, שלצורך העניין מכרתי שם סדר גודל של 20 דירות, נמכרו למשקיעים ישראלים בתקופה של 1-3 ובסוף זה קופי פייסט, אני לא רגיל לעבודה קלה. זה לא עכשיו כל דירה, תתכנן, תבנה, כתב כמויות, תרוץ, תפקח. אז אני מבין את זה, אבל זה באמת מאוד שונה בבחירה, כי אני מסכים איתך שאם מחר הייתי פונה לך, אומר, טל, אני רוצה להשקיע אצלך. היית אומר לי, גיל, בוא, זה מהות העסקה, אתה משקיע עכשיו על פרוסה מהפרויקט, אתה תקבל עוד X חודשים לצורך העניין, או מסלול של עסקת חוב שנותנים X אחוזים להלוואה כדי להשלים הון ראשוני, או מסלול, יש מקומות שנותנים בסוף אפשרות עם מסלול לרכישה או דברים כאלה, אני מסכים איתך שהמרחק לא היה מעניין אותי. כאילו אם אני סומך על טל ואני רואה את הפורטפוליו ומה אתם עושים. אני לגמרי איתך שאתה יודע, זה באמת מצחיק. כשהיינו משפצים דירות בבאר שבע במספרים מאוד גדולים, אני לא אגיד את זה סתם, לא בלפייר את עצמי, לפעמים העבודה הייתה, היה לנו 35 עובדים על פיירול, תלושי משכורת, היינו one stop shop, אנחנו עדיין, לא באותו גודל, כי שוב, המון משקיעים, ועיקר הפעילות היום היא בארצות הברית, אבל עדיין עושים את זה החל מאיתור נכסים, ואפיון צרכים, ובניית תוכנית השקעה וכו', ועד השיפוצניקים אינאוס, ומעצבות פנים אינאוס, והכל אינאוס. ואנשים לפעמים לא קולטים, שאומר להם חבר'ה, לבנות בניין, הרבה יותר קל, יותר קל מללכת ולקחת עשרות דירות ביחד, בו זמנית בשנה קלנדרית, ולשפץ אותם all over the place, לא מבינים את זה. אבל איך יכול להיות? בניין, זה מטורף. עכשיו, זה גם מאוד מעניין, כי בסוף אני מאוד מתחבר דווקא למה שאתה אומר, כי גם, אמנם אנחנו היום בונים, וכאילו אנחנו גדולים במרכאות, נגיד, כמו שאמרת, בהשוואה אליך אולי, אבל זה לא נכון בדיוק, כי אני מאוד מאמין בסטפ ביי סטפ. זאת אומרת, אני לא התחלתי מלנהל השקעות במאות מיליוני שקלים עכשיו. אני התחלתי לפני 13 שנים, ולקח לי 4 או 5 שנים רק בכלל להתחיל לבזול למעבר לים, ואחרי זה התחלנו שם בבניין אחד קטן של 6 דירות וכולי, וגם בסוף היום אנחנו צוות של מומחים שמקיף אותי. אחד האנליסטים הראשיים של החברה, זה בן אדם שהיה גר בארצות הברית קרוב ל-20 שנה, זה בן אדם שהיה מטעם יזמים מגייס כספים במדינת ישראל, מכיר את הפרויקטים לפני או לפנים, אני רואה ניתוחים, לפעמים אנשים גם לא מבינים מה זה ניתוח של פרויקט אצלנו. אנחנו היום ניתוח של פרויקט, רק האקסל שמסכם אותו, 18 גיליונות. זה צריך רגע להבין, זה משהו שהוא הרבה יותר עמוק, אבל בסוף הניהול עצמו של הבנייה, יש לך, אחת החברות בנייה שלי, חברה שאנחנו משתמשים בה, חברה ענקית, בונה בשנה 1,000 יחידות במנהטן. אני ככה קטן לידם, ככה. זאת חברה שהיום הדברים עובדים כל כך חלק, לעומת זה דרך אגב שהייתי, לפני זה שילמתי זול יותר על בנייה, אבל אכלתי, סליחה על הביטוי, אתה יודע מה. ברור. אז כולנו מתפתחים, עושים את זה סטפ ביי סטפ, אני חושב שזה מאוד נכון, ובסוף ככל שההתמחות שלך היא באזור קטן יותר, בסוג מסוים יותר, של נדל"ן, ובצורה שעבודה יותר סיסטמטית, אז רמת ההתמחות היא מאוד חשובה, אתה בעצם מגיע לרמת התמחות מאוד גבוהה, ויודע לטפל גם בבעיות שבטוח יגיעו. הבלת"מים תמיד מגיעים, אין מה לעשות, ככה זה מאז ומתמיד. אין ויכוח, כאילו, ומה שעוד לא הגיע, יגיע.
כאילו אין, הכל מגיע בסוף, זה ברור. לכן, דרך אגב, זה אחת הסיבות שאני שובר על מערכת, גם שם, של אנשי מקצוע, שהיא מערכת מאוד יציבה. אני מעדיף שאיפה שצריך, אני אשלם יותר, לפעמים לקוחות שלי ישלמו יותר, אבל אתה קונה מעטפת מקצועית מאוד חזקה, שיודעת לטפל בהכל. לא שיש פתאום את התקלות שאין בכלל ויכוח. כל מי שמספר על אין תקלות, זה באמת, אני לפעמים שומע סיפורים נפלאים, על שיפוץ ש10 שנים אחר כך לא נגעו בכלום. אני אומר איזה... קסם. לא, אני אומר איזה יופי. אולי בדירה אחת זה יכול לעבוד, ב-80 דירות, ב-120 דירות זה כבר לא יכול לעבוד. לא, לגמרי שלא. ודרך אגב, זה גם חלק ממה שקשור למה שאתה דיברת על בניינים חדשים, בסוף בבניין חדש, הכל מאפס. נכון. יש מתכננים, הם אנשי מקצוע, אני מניח, מצוינים, בודקים את כולם, ויש תכנון, ויש קבלן ביצוע שיודע לתרגם את זה. בדירה לשיפוץ, מה לעשות? הבניין בין, לא משנה איך זה בישראל או בפולין, 10 שנים, 20 שנה, 50 שנה, 60 שנה, המנעול של הביוב לא בדיוק 4 צול, יש דברים בחיבור, היה אסבסט ישן במקומות מסוימים, צריך לשנות את כל הצנרת, אבל עדיין, גם אם שינית הכל בתוך הדירה, אתה עדיין מתחבר לביוב הראשי. אתה עדיין מתחבר לביוב הראשי, בפולין יש אלמנט, המערכות חימום, מעצם הטמפרטורה שם של כל הבניין, יש מערכות שלא בשליטתך. נכון, לגמרי. ואנשים לפעמים לא מבינים, וזה אני מתחבר למה שאמרת בסוף, שלפעמים עדיף שלם יותר ולקנות לא רק שקט, גם תוצאה יותר טובה. בכמה התשואה שוטפת בפולין, אמרת שרוב הלקוחות שלך, הם מחפשים תשואה שוטפת, פחות הגדלת ההון העצמי, יותר פירוטיסט, כלומר ההכנסה משכר דירה? אני מתייחס, או שאני מדבר עם אנשים על דירות שהם היום, אני מתייחס לדווחים של 6.5-7% נטו, שזה אחרי כל ההוצאות בפולין, שבחלק גדול מדירות סטודנטים, הבעלים של הדירה משלם את החשבונות, כי אם יש 3 סטודנטים ואחד יצא או לא יצא כדי לחסוך את הדברים האלה, זאת התשואה, לשמחתי הרבה, פולין, ב7-8 שנים האחרונות, מאז שאני התחלתי לרכוש נכסים, לקוחות שלי התחילו לפני 7 שנים, אני טיפה לפני, התשואה בלובלין עלתה בממוצע של 7-8% בשנה, ככה שגם עליית ערך היא פנטסטית. מדהים. אני לא מתעסק, אתה יודע, אני צופה שתהיה עליית ערך של, עליית ערך, אנחנו יודעים מה היה, מה יהיה, לא יודעים, אבל יש גם לא מעט לקוחות שרכשו לפני 6 ו7 שנים, עם שכר דירה לחדר, לדירה שהיו ב4 חדרים, היה 700-750 זלוטי לחדר, היום חדר זהה באותה דירה יושכר בין 1,100 ל-1,300. ובאופן טבעי, מי שקנה את הדירה אז, לפי מחיר של 6,000-6,500 זלוטי למטר, לא 10 או 11, אז התשואה שלו עשה את שלו, והתשואה שוטפת עכשיו פנומנלית. הרבה יותר גבוהה, המחירים עלו בצורה באמת מאוד משמעותית, ובקטע הזה, תשמע, שוב, אני לא נכנס פה לפולין והסברים ועומק, אבל היא מדינה מאוד מתקדמת, ואם הזכרת קודם, את שנת 2008, שהייתה משבר נוראי בכל העולם, אחת המדינות היחידות, לדעתי היחידה באירופה, שהמשיכה לצמוח ב-2008, הייתה פולין, שכבר מעל 27 שנה צומחת. מדהים. אני באמת לא בקיא באירופה, אני גם לא, אני תמיד אומר לאנשים ששואלים אותי, באמת, אני מאמין בכל ליבי שבכל מקום ובכל שוק אפשר לעשות עסקאות, בסוף יש מה שווי שוק, מה המחיר שאתה קונה בהתאם לשווי שוק, מה הפוטנציאל השבחה, נכון, איך מתאימים את הנכס לסוחרים, ואיך מגינים על עצמנו בתהליך. אני פשוט מאוד התחברתי, כמו שאמרתי, למידע, המרחק פחות הלחיץ אותי, אני מבין שיותר קל לעלות על מטוס ולטוס לפולין מאשר לארצות הברית, אבל אני חושב ששוב, הנגישות, המידע, המהירות, התשואה, מה שקוראים לו הכסף החכם, אתה יודע, המוסדיים, כשאתה מסתכל על הפיזור של איפה הם שמים את הכסף, אתה רואה את ארצות הברית מככבת, זה לא משנה איפה, אם היא במקום הראשון, השני או השלישי, תמיד בשלישייה הראשונה, ואני חושב שזה לא סתם, זה אנשים חכמים ממני לפחות, ולכן אני מאוד מתחבר, אני גם רואה דרך אגב, אתה יודע, אני אגיד משהו אישי לקראת סיום, הכסף שלי כטל בוימן, עזוב את 5% ש-BNC משקיעה בכל פרויקט, אני עד לפני תקופה, קצת לפני המלחמה, היה לי גם דירות בישראל שהחזקתי. ואני היום הכי קרובים אליי, אני, אמא שלי, משפחה הכי קרובה, הכסף שלי מושקע בפרויקטים של BNC. בארצות הברית, ואם היום אני צריך להחליט בשביל מישהו במרכאות, אז יש יתרונות מאוד גדולים בדירה היחידה בישראל, פטור מס רכישה, פטור מס שבח אחרי 18 חודשים וכולי, ומינוף של 75% שמעלה את התשואה להון העצמי, פלאים אם עושים עסקה נכונה, אבל למי אז בוא נגיד, מי שזו דירתו היחידה, אני עוד שומע, אני עוד מבין, אני עוד מרגיש את ההיגיון. מעבר לזה? לכו לחפש. לא מבין, לא מצליח להבין, הטירוף שקורה בשנה האחרונה עם עד ראשונה, אנשים קונים מחיר מנופח וכולי, עכשיו ברור שבטווח הארוך הנדל"ן יעלה, הם יעשו בסוף עסקה טובה במרכאות, השאלה אם יכול לעשות משהו הרבה יותר טוב בדרך, ותשואה שוטפת,
דיברת פה על מסלול חוב, זאת אומרת יש שני מסלולים, שתי אופציות להצטרף להשקעה משותפת בארצות הברית, לדוגמה איתנו, כדומה לנו, אנשים היו יודעים לייצר, אנחנו מייצרים תשואות דו-ספרתיות בצורה שוטפת, מחולקת רבעונית. אוקיי. וזה, בסוף אנשים... בעסקאות שהן עסקאות חוב? כן. אוקיי. שהבטוחה היא בטוחה מאוד חזקה. זאת אומרת, צריך רגע להבין, פרויקט כזה יכול סתם בשביל הדוגמה לצאת break even. קניתי בניין ב1,000,000 שקלים, מכרתי אותו ב1,000,000 שקלים, מסלול החוב, אלה שנתנו הלוואה יקבלו את הכסף שלהם. אוקיי. וקיבלו את הכסף שלהם. השאלה תמיד, ואנחנו לא נתעמק בזה כי באמת זה לקראת סיום, אבל השאלה תמיד זה באמת מבנה הבטוחות, והרבה פעמים אנשים לא יודעים לבדוק את זה, לא תמיד גם עורכי הדין שלהם יודעים לבדוק את זה, בטח לא שמדובר במורכבות של מיסוי בינלאומי, של עסקה מחוץ לגבולות ישראל, כמה הבנק משעבד, מי שיש יעבוד ראשון, ולא מעט מרכיבים שיש פה. אתה צודק. אבל אני חושב שוב, שאם אתה יודע שאתה עושה את זה עם גוף שהוא גוף מתאים, והרבה פעמים אתה לא יודע, הרבה פעמים קשה לדעת, קשה שנכנסים, לא תמיד יודעים לאן נכנסים. אז עסקאות חוב זה מסלול מצוין להרבה אנשים, מתאים לדעתי לסוג אנשים מסוים, אבל מסלול מצוין. לגמרי. טוב, קודם כל אני רוצה להגיד לך טל הרבה תודה שהצטרפת, הרבה תודה שנתת לי את ההזדמנות. בשמחה. וניפגש בסיבוב הבא. תודה רבה, אולי עוד בפולין, אולי אני אבוא לסיבוב יום אחד, נראה. אתה מוזמן. תודה רבה על הזמן. ביי, תודה. תודה רבה שהאזנתם. מוזמנים להיכנס לאתר שלנו lublininvest.co.il ולגלות אפשרויות חדשות להשקעה בנדל"ן בלובלין פולין. מוזמנים גם לעקוב אחרינו בפייסבוק, ביוטיוב ובלינקדין. נתראה בפרקים הבאים.